הנה אני פה. אתם לא האמנתם. אמנם השיניים ככה ככה, על הצלעות לא נדבר. אתם יודעים שחיים של שחקנים זה דבר נורא מוזר, אבל מספרים סיפור על שחקן בארצות הברית שהשתתף במחזות מדי פעם בפעם, אבל קרה איתו דבר נורא מוזר. בכל פעם שהוא השתתף באיזושהי הצגה או מיוזיקל או איזשהו מחזה, מיד אחרי איזה 4-5 ימים הוא קיבל הודעה שבו מודיעים לו, לצערנו אנחנו מודיעים לך שאנחנו נאלצים לפטר אותך. והוא לא ידע מה יהיה. כל הצגה, כל 4-5 חודשים הוא נכנס להצגה, קיבל את העניין הזה, והאיש הזה נכנס ממש למצב רוח היום. יום אחד כל החבר'ה החליטו לעזור לאיש הזה, לשחקן הצעיר, ועל הבמה באמת נתנו לו את הרפליקות בזמן, ודחפו אותו כל הזמן קדימה, והכל היה בסדר, ויום ראשון עבר אחרי הצגה, ויום שני עבר, ויום שלישי, ורביעי, והנה כעבור 10 ימים הוא מקבל מכתב. הוא מתחיל לבכות. הוא בוכה, וכל החבר'ה יושבים על ידו ומנחמים אותו. פתאום הוא פותח את המכתב, קורא, ומתחיל לצחוק. אז אומרים לו, מה אתה צריך? הוא אומר, זה שום דבר, אמא שלי מתה. אפרופו שחקנים, אני נוסע בזמן, בשנה האחרונה, בתוכנית שלי, דע את ארצך. הרבה מאוד. והייתי גם בשתולה, מי שלא יודע איפה זה. זה לא רחוק מפספוסה. יום אחד כך כמו שאנחנו נוסעים, אז תו שמלווה אותי בזמן ההצגה יחד עם התזמורת אומר לי, פה בארץ יש כבוד לאמן, יש כבוד לשחקנים, אתה צריך לראות בבולגריה, דבר לא רגיל, שחקן עובר, מוחים כף, אבל חלש כי הם רעבים.